קוראים לי אור, אני בת 31, סובלת מאפילפסיה מלידה. אני בן 25, יש לי אפילפסיה עמידה לתרופות מזה 3 שנים. אני חולת אפילפסיה מגיל שנה. אני חולה באפילפסיה מזה 12 שנה. אני חולה מגיל 6. אני סבלתי ממחלת אפילפסיה במשך 30 שנה. מתמודד עם אפילפסיה לא מאוזנת תרופתית כ10 שנים. מאז התחלתי לקחת תרופות ולא הייתי מאוזנת. וכל מיני תרופות שהן לא עזרו לי בכלל. מעל 10 סוגים של תרופות. ניסיתי מגוון רב של תרופות שלא עזרו להתקפים. והיו לי המון תופעות לוואי, חוסר ריכוז, כאבי ראש, עייפות. וחוויתי הרבה התקפים. העלו את סוגי הכדורים, מינונים. עד ששמעתי על ה-VNS. הגעתי לניתוח צריבת מוקד אפילפטי באיכילוב. הניתוח עבר מהר, בקלות, בלי סיבוכים. הלכתי על התהליך ומאז ההשתלה התקפים פחתו. וכשיש התקף ארוך אני משתמש במגנט והוא מקצר משמעותית. ויש לי הרבה יותר שמחת חיים וביטחון שאם משהו הולך לקרות, אני מפעילה את המגנט. אני מרגישה הרבה יותר טוב. בשלושה חודשים האחרונים התאזנתי ולא חוויתי התקפים בכלל. לאחר הניתוח אני מרגיש כמו בן אדם חדש, ללא התקפים. הניתוח עבר ממש בקלות, ומאז שהפעילו לי את הקוצב, אין לי התקפים. חזרתי לעבוד במשרד, ואני סוף סוף מצליחה להתרכז. כיום אני כבר 2 וחודשיים ללא התקפים. והיום אני כמעט ללא פרקוסים, פחות כדורים. הניתוח קל מאוד, והשיקום ממנו קל מאוד. אחרי כ3 שבועות כבר חזרתי לתפקוד מלא. והיום, כ3 חודשים אחרי, אני כמעט ללא התקפים. ה-VNS שינה לי עוד משהו בחיים, זה את ההרגשה שאני לא צריכה להיות תלויה באמא שלי. ללכת, לעבוד, לצאת, להכיר אנשים. ואני היום יכול לעבוד ויכול להוציא רישיון. ברוך השם, זה שינה לי את החיים. לא פוחדת יותר אם יהיה התקף או לא יהיה התקף. שגרת החיים שלי חזרה פשוט להתנהל כמו שצריך, כרגיל. גם מה שיש לי את ה-VNS, התחתנתי, הבאתי ילדה לעולם, ברוך השם, בריאה מאוד. חזרתי לחיות חיים נורמליים, ואני מאוד מאוד מודה לכל הצוות, ושמחה שעשיתי את זה. הניתוח עזר לי מאוד, ואני ממליץ לאנשים לעבור אותו, כי הוא שינה לי את החיים, ושינה אותם לטובה. קחו את עצמכם בידיים, הכל אצלנו בראש, גם האפילפסיה.